Gewaldig. Yeah, no, it's gewaldig. Rabbi say, this is probably the biggest tear-jerker that we ever had in MDY. This little piece, we put it in I myself have a collection, I don't know, of 10 different voice notes of adults crying. Yesterday, a guy came to me after Shir, he said that his brother called him up, and he picks up the phone, and there's nothing on the phone. His brother's a Rebbe, 40-year-old Rebbe in a cheder. After a half a minute, he hears his brother's voice, and his brother tells him, I haven't cried like this since I was 24. He went into a room for 2 hours, missed Mincha and Ma'ariv, and cried for 2 hours straight after watching this clip. You know the clip, but now it has... We're going to start the shir now. We're going to all be crying now? No, then we're going to go into the Litzanis afterwards. Listen, not everybody has this trauma. He's the donut, Rebbe? Yeah, this is the story. No, it's not Rebbe. No, it's not the Rebbe. That story, no. It just opens up, it's great at opening up the wound freshly. This is what we do. We open it up, then we seal it back up, better again. Here we go. Rabbi said, here you go. All back in the zone. Aryeh, I'm not going to warn you again. עכשיו ידעו אישי, אני שונא גמרא. שונא מהקישקס. כשהתחילו גמרא, בכיתה I, היה שבוע ראשון, והיה מבחן. ומי שידע קיבל דונט אמריקאי, לא העיגול הזה. סופגניה. לא סופגניה רגילה של הישראלים. הדונט עם החור, שעד היום זה עדיין יוקרתי פה סוג של, אבל בזמני, לפני 30 שנה, לא היה מושג, לא ראו את זה. היה אחד ברוקלין בייק שופ במאפה ברוקלין בגאולה, שהיה לו את זה. והוא הביא לכל אחד כזה. אני והמסכן של הכיתה, היה אחד מסכן בכיתה, שתינו לא עברנו את המבחן, אני והוא לא קיבלנו. עדיין לא הפריע לי, עדיין הייתי בסדר. ואז הם קיבלו כולם את הדונטס והתחילו לאכול את זה. איך שאני מספר לך את זה, אני רואה את זה בעיניים. והגרוע הוא שאיזה ילד אחד אמר, ביסמי קנה, ביסמי, וכל הכיתה. אתה מקנה. וואי. מה שילד אחד רשע קטן עשה לי, אני שונא את הגמרא עד היום. שונא. עד היום אני לומד איתך את הדף כבר שנה וארבע, אני אף פעם לא פותח את הגמרא. הבן שלי אומר לי, למה אתה לא פותח את הגמרא? לא מסוגל להסתכל בתוך הגמרא. אבל אני מקשיב בשיעור שלך. גם זה יעבור. אנחנו מטפלים בטראומה, זה מה שאנחנו עושים. אתה הסיכוי היחיד שלי בכלל להבין קצת גמרא, לראות קצת גמרא. אני לא אוהב גמרא, אני אוהב אותך. אני אוהב את הצ'ארטס, אני אוהב את יושי, אני אוהב את האימלס, בגלל זה האימלס כל כך חשובים לי. כי אני אוהב את הפרסונליטי מאחורי זה, אני לא אוהב את הגמרא. רגע, כשאתה שומע את המילים, זה אתה לא אוהב? המילים אני מסוגל לשמוע. הצורת הדף, היא מחזירה אותי. זה נותן לך... לרשעות, זה לא רק המקנה, זה כל התקופה אחרי זה, לא רציתי לפתוח, והכריח אותי לפתוח, ונו, ואתה ליידיגר, ואתה לא יודע, אני לא רוצה ללמוד את זה, זה לא מעניין אותי. גם זה יעבור. בעזר השם, תפתח את הגמורה, תהנה מזה. בינתיים אני פותח אותך. וואו. No, it's Kedai. He opened up. So many people opened up because of it. And a guy told me that Moshe Koenig, that his friend sent it to a non-observant Jew, a guy that's off the derech for many years. And the guy went crazy when he saw it. He said, this is exactly what happened to me in Cheder. And he started watching the shir. A non-from guy because of this clip. No idea how many people are coming back because of this. So like they're not the only ones. A lot of people went through trauma. This Rebbe, he's a Rebbe in Cheder, but he had a trauma in Cheder.